ביקשת ממני שאני אעלה סרטון של השגרת יום של החמוס, אז קודם כל הוא מתעורר. אחרי זה הוא הולך להגיד שלום לכל החתולים, ויש לנו 30, זה לוקח זמן. אחרי זה הוא מעולף להוציא אותם לטיול. כרגע זה לא הולך לו, מכניסים לו כפות, אבל בסוף הוא ילמד. אחרי שהוא אמר שלום ובוקר טוב לכל החתולים, גם אומר לארנב. ואחרי זה הוא אוכל ארוחת בוקר עם הכלבה. אחרי ארוחת בוקר הוא אוכל קינוח. אחרי הקינוח הוא שותה מלא מים, ואז הוא מנקה את עצמו כי הוא שומר על היגיינה עם הגבון. אחרי זה הוא הולך לשחק עם האיירובוט קצת. אחרי זה הוא הולך לישון מתחת למיטה, ואז הוא נתקע שם כי אפשר להרים את המיטה. אחרי זה הוא אומר בוקר טוב גם מקפקפים, ובזה נגמר הבוקר שלו. סיבות למה בא לכם לאמץ את החיות שלנו? כיום אנחנו כבר לא משלמים לשיפוצניק, יש לנו את מקרר, הוא משפץ בשבילנו. כשמקרר יסיים את תקופת הליווי, נוכל לבקש ממנו טרמפים. הוא בודק בשבילנו כל פוד ופוד, לוודא אם זה לא פק תוקף או רעיל או מקולקל. הם מוציאים את סיגר הכפכפית לטיול, כדי שלא תגדל במידה ואז היא כבר לא תתאים. מקרר אחראי על כפכף אלכס. הוא, אבל לא כמו המקיאוולי החמוס, הציע אותו לטיול, אלא הוא יותר מעיף אותו באוויר ומחטיף לו. גם אריה שיפוצניק, הוא עוזר לנו לתקן את הגז, מקיאוולי עוזר לנקות את מה שהוא הפך, חולדה עם הצוות הזאת לא טיפשה, יותר נכון חולד עם צוות כי זה זכר. כאן ניתן לראות שהוא מסור לעבודתו, לחפש את סיגל כדי להציע אותה לטיול. אחרי זה, תבואתה דוד ציפורה, אלחנן, יוחנן ויוסי, עשו כלים. פה מקיאוולי פינק לנו את האוזניים במנגינה של מוצרט, ואז דיק להחתולה, הלכה לדוג את הדג שנפל לנו לאסלה, צילה אותו. כאן אנו נחם לפון, בלבל חשב זה דג אמנון, פשוט עיוור, אין לו חוש ראייה, זה בלבל מסכים. אלנו, הסלן מה נשנו, שהיום אני מצלמת לכם שגרה של החמוס. תשארו! מקיאוולי פתח את הבוקר בלהסניף למקרר את העכוז, הוא החליף את הווטרינר, בדק שאין שם תולעים. היי, נקסט! מקיאוולי בא לנשק את אודי חמודי, אבל אז הוא קלט שהוא זכר, ומקיאוולי סטרייט. נכון לאוגרים יש כזה את המשחק שהם רצים עליו, למקיאוולי יש את המכונת כביסה. בזמן האחרון מקיאוולי עלה במשקל, אז היינו צריכים להחליף משהו יותר גדול. אז הוא הלך לעשות שם כושר בזמן שהוא חשב אם לעבור צד בשביל אודי. אחרי זה הוא החליט שהוא בי. מצא את ביבי שהוא יותר שווה מאודי, אז הוא בא לנשק אותו, אז מהר לקחת אותו משם. כי ביבי בזיגויות עם שרה החתולה, ואסור שהם יתנשקו, זה בדיגידה. פשוט אני יודעת שביבי היה מנשק את מקיאוולי, כי מקיאוולי ממש חתיך. לא רציתי שיהיה בלגן עם החתולה שרה, אז שם אותו במקלחת. החולדה עם צהבת הייתה חייבת ניקיון דחוף. אחר כך כמובן, הוא עזר למנקה ציפי לנקות את הבית. אחר כך הלך להטיל את קקב באסלה, שם מקלחת פה וזהו. דרשתם עוד חלק, אז הנה שגרת ערב של החמוס. הוא מתחיל את הערב בקפיצות על הטרמפולין, הערב לא הלך לו טוב כמו שאתם רואים, אחרי זה הוא משחק איתנו מחבואים. נתנו לו משימות מהזום, אז הוא משלים אותם, ואז הבחור אוהב להרחיב אופקים, אז הוא לומד לנגן בסנטר, אחרי זה הוא עושה כושר בהליכון. כשהוא מסיים עם הכושר הוא עושה הפסקה של משחקי מחשב עם אחד מה-30 חתולים. פה החתולה בצד מלמדת אותו לעשות יוגה ופילאטיס. כשהוא מסיים הוא אומר שלום לאיירובוט כי הוא מאוד אוהב אותו וחברים טובים. כשהוא מסיים הוא אומר ערב טוב ולילה טוב לכל הכפכפים בבית. אחרי זה הוא אוכל ארוחת ערב ואז הוא מצחצח שיניים כמובן, וזה הוא הולך לישון, ופה נגמר שגרת ערב. התעצבנתם שצילמתי רק שגרות בוקר של החמוס מקיאוולי, אז צילמתי לכם עכשיו גם שגרת לילה. העוזרת בדיוק הייתה בדרך לסיים את הניקיון של הבית, מסכנה, חמוסים חרבנו והשתינו בכל קיצר, היא ניסתה גם ללטף אותו, מסכנה, חטפה ביס, אבל זה בעיה שלה, היא לטפה אותו עם כפפות, הוא לא אוהב כפפות, במיוחד לא כפפות רטובות. אחרי זה הוא עשה כושר, אחר כך הוא ניגן בפסנתר. פה הוא נזכר שהוא שכח לעבוד, אז הוא התעצבן מאוד. אחר כך הוא הלך לעבוד. אחרי שהוא סוף סוף סיים את היום המעייף, הוא הלך לנוח בפח הזבל. אחר כך הוא היה חייב אמבטיה והלך לישון. בוא נגמר. רציתם עוד חלק, אז צילמתי היום את השגרת צהריים שלו. הוא קם מהשנץ, ואז ניסינו לקחת אותו לטיול עם הרצוע של הארנב, כמו שאתם רואים, הלך מדהים. אחרי הטיול המוצלח, טבלנו לו את המשחק של החתולים במיתונה, והוא פשוט שעות הסתובב לו. גם אחרי זה הקיא בתוך הארון בגדים את כל האוכל שהוא אכל בגלל הסחרחורת, אז למדנו לקח לא לעשות לו את זה שוב, ומהיום זה המשחק רק של החתולים ולא של החמוסים. פה הוא בדיוק יוצא אחרי הקיא והחרבונים. אתם יכולים לדמיין לעצמכם איזה צרכות היו שם אחרי זה.
פה הוא גנב לאמא שלי את הלאפה, סליחה את הכנפה, ואז הוא החליט לקפוץ ראש לתוך הפח, והחתול ניסה לדוג אותו משם, ואז עשינו לו אמבטיה ופה נגמר השגרת צהריים. ביקשתם מלא, אז אני עושה עוד שגרת בוקר של החמוס. זה מקיאוולי הבן. היום זה היה תורו ולא התור של מרי קירי לעשות ספונג'ה. הוא התנהג כמו בוטיטה, הוא יותר שיחק מאשר ניקה. אבל לא נורא, הוא פיצה אותנו ואת ה-30 חתולים במניקור רגליים. אחר כך יש לו זום עם שאר החמוסים. זום הוא למד איך לתקן מעברים, ואז הוא ניסה לתקן את המעבר שלנו בפועל, וזה לא הלך לו כל כך מדהים, אבל זה... טוב, אז הנה סיבות למה בא לכם חמוס. כל בוקר הוא לוגיע מהסלה לראות אם אפשר לשתות מהם. חמוסים בכלל לא מלכלכים. העליים הם לא קורים ולא מאבדים. הסקפים שנראים כמו של סבתות הם מחזירים למקום. מדיחים הם מפנים ממש כמו עוזרת בית קטנה. גם איירובוט הם יודעים להפעיל והם דואגים שהוא יעשה את העבודה כמו שצריך. הנקה מגיעה ומראה לה מי בעל הבית, שהוא צריך לנקות עם הסמרטוט ולא היא. זהו. אז ביקשתם, יותר נכון דרשתם, או בכלל איימתם, לעוד שגרה של החמוס, אז הנה הוא מתקלח. הוא מתקלח פעם בחודש, אפילו יותר. זה לא בריא להם יותר מפעם בחודש. פה הוא הפך את האגרטל, אני לא אראה לכם מה קרה, זה לא נעים לצפייה. אחרי זה, כמובן, איך אפשר שלא ללכת להגיד שלום לכל ה-30 חתולים? פה היו רק 3 חתולים, כל שאר החתולים היו בחוץ או בחדר אחר. אחרי זה הוא שייף את השיניים שלו על היד שלי. אחרי זה חיפשנו אותו שעה, בסוף מצאנו אותו במגירה של הארון. איך הוא נכנס לשם, אין לי מושג, המגירה הייתה סגורה. פה הוא עושה קרב מבטים עם החתולה, ואז נגמר השגרת הבוקר שלי. רציתם, יותר נכון דרשתם, או בכלל איימתם שאתם רוצים עוד חלק ללמה בא לכם חמוסים. אז הסיבה הראשונה להיום היא שהם אוכלים בפה סגור. הם מאוד היגיינים. הם גם מאוד חברותיים לארנבים ולחתולים, הם חולקים איתנו את הכלוב, כמו שאתם רואים פה. מקיאוולי החמוס יודע לתקן ביובים, אז הוא חוסך לנו הרבה כסף. השנייה לא יודעת לצערי, אבל לא נורא. ההפרשות מגופם יוצאים רק במקומות שמותר, וזהו. טוב, אז רציתם עוד סיבות למה בא לכם חמוס. אז הסיבה הראשונה להיום היא שהם מאוד שומרים על הרייטים. הם משייפים ציפורניים בהם, ככה הם נשמרים יותר זמן. חזרתם מהסופר ואתם לא מצליחים לפתוח את השקית בגלל הקשר, אל דאגה. הוא יפתח בשבילכם את השקית. יותר נכון יחורר אותה, אבל אתם מצליחים את השקית גם ככה. הוא יעלה לכם על המחשב באמצע הזום כדי לוודא שאתם באמת לומדים ולא מתעסקים בדברים אחרים. אם תאלפו אותו נכון, הוא גם יעזור לכם לנקות את הבית. הכל תלוי בחינוך ובאילוף. קשתם גם שגרת צהריים של החתולים, אז הם התעוררו מהשנץ והם עשו קצת כושר על הליכון. חלק עצלנים מדי בשביל ללכת על הליכון בלי אוכל, אז אנחנו מפטמים אותם כדי שהם ילכו על הליכון. אחרי זה יש להם סדנת אילוף של חרבון בשירותים. אחרי זה הם רצו לשחק עם החמוס, כמו שראיתם הם נכנסו לו לכלוב, אז הוצאנו אותו מהכלוב והבאנו אותו לחתולים שירחרחו קצת. שהתרגלו לאחד השני למה יש 30 חתולים ושני חמוסים. ואחרי שהם שיחקו עם החמוס ונמאס להם, הם הלכו לשחק עם השמיכה, ופה נגמר שגרת צהריים שלהם. פסלר, פסלר, נעשה לכם שגרת יום. דוויץ'קה פתח את הבוקר בלשרוף קלוריות, באותו הזמן שהוא ימיס קלוריות. אחרי זה אבא שלי קיבל אותה הליכון, אז הוא הכניס לו כפה את עצבן, ואז הלכנו לאכול עם יוחנן, דקלה ואבשלום. כאן נודדנו את מקיאוולי לצאת מהארון, ויום הדין של מקרר הגיע. היום הוא היום שהוא התחיל להתכתב לקיץ כי התחילו עיגולי זיעה, אבל הוא הפסיק באמצע כי שפרה תקע לו מבטים בחור טוסיק וזה הטריד אותו. פגועה ועצבנית, היא החליטה להוציא את כל המרמור שלה על כל הבית, ונגן בתופים וקולקולות. פה מקיאוולי הלך לאחל צפרת הבאה לכל הנפשות הפועלים בבית. המשפט שיושב על מקיאוולי בול, תמיד יהיה שם בשבילך, אמרה הרצפה. פה ענל קרוקס המשיך עם דבריו, הוא לא לומד מטעויות. הממזר הקטן, האבו נזק, הלך לעשות מניקור פדיקור, שייף ציפורניים על הפח, וגם נפל על האף. אח שלי מצונן הלך להביא לו טישו. גם דוד בחק יצעקת לה וצאת מהכיור, חמוד הביא לו טישו, גב את הדמעות. דוד, צא!
ביקשתם את השגרה שלהם ביחד, אז בזמן האחרון זה לא יקרה, תפך תבינו גם למה. בלייב ביקשתם שאני אפגיש ביניהם והנחיתם אותי איך להפגיש ביניהם בלי בעיות. גברת מנחה, ההנחיה שלך לא הייתה מדהימה. אחרי זה פינקנו אותו בפינוקים כי מסכן, הוא הלך לישון, הכל בסדר איתו, אחרי זה אפילו פיזר לי את כל הזבל מהזבל והפך לי את הפח. וכמובן איך אפשר שלא להגיד שלום לכל החתולים. הוא לא מפסיק להגיד להם שלום, הנה עכשיו הוא מסתובב אחורה בשביל לתת לו עוד נשיקה. הוא מאוד אוהב נשיקות. ביקשתם גם גזל הארנב, אז צילמתי את השגרת בוקר שלו. כרגע הוא הומלס בלי בית בגלל הסגה עם החמוסים. כל בוקר לו ולאוגר חותכים סלט ירקות עם פירות מעל, ואז יש לו אספסת, חטיף, אוכל רגיל ומים. אחרי שהוא מסיים לאכול הוא הולך לשחק עם החתולים. אחרי החתולים הוא מחרבן ומשתיר. אז הוא אוכל את הקאקי של עצמו ואז הוא חוזר לחתול. ופה נגמרה שגרת בוקר. הנה שגרת בוקר של החתולים, קודם כל הם מתעוררים ואז הם ישר הולכים לאכול. חלק בקטע של אורך חיים בריא אוכלים עגבניות על הבוקר, חלק יותר בקטע של קינוע עם טרד, חלק בקטע של המלפונים עם שמן זית ומלח גס, חלק צ'וקים, ויש כאלו שלא אוהבים לאכול בבוקר, רק מים שותים. אחרי שהם אוכלים, הם מוצאים את הצועה מגופם, יוצאים לטיול קצרצר עם החמוס, ופה נגמר שגרת הבוקר. זאת התגובה היחידה שהייתה לגבי זה שאתם רוצים לראות אמבטיה של החמוס. אני לא הולכת להקריא אותה בקול, תקראו בעצמכם. לא תכננו בכלל לעשות לו אמבטיה, אבל כמו שראיתם בקליפ הראשון, מישהו תקע אותו על הגג, בדיוק התואם אוכל של חיות היה אצלנו היום והחמוס נתן לו ביס. אז בטח הוא שם אותו בגג בתור נקמה. כמובן זאת לא שאלה, אנחנו נפטר אותו. גם לא נצטרך עובד חדש כי הוא כבר טעם את האוכל והוא בסדר וזהו.